סידור חדר. בואו איתי לסדר את החדר. תתחיל בזה שהחלון שלי פתוח, תסתכלו. אמרו לי נולד החלונות כי תסתכלו, איפה לנו סככה שלה. ואני בהלם, אז אמרו לנו לסגור את החלונות. וכאן עם הצורן שלו, הסופה תתגבר. מחר גם יהיה ואני אמנקה את המערה והכל. טוב, הנה כל הבלגן. יש לי גם מלא שיעורים ואין לי כוח לחיים. אז בואו נתחיל בלשים את כל הפרטים שלי כאן. 1, 2, 3, 4, 5 ו6. ונשים את זה בצד ואחרי זה אני ארים את זה. טוב, עכשיו את זה, את השמיכה, אנחנו שמים במיטה שלי. זה יותר נכון כאן, לפעמים אני שוקבת ופה אני יותר נחה מתפננת. אז כן, זה כזה קורסה כזאת, מיטה. לא קורסה, לא מיטה, ספה כזאת. מי שלא יודע, אני מכינה סקוושי עם לילה, אז כאן אני עושה לי סקוושי לילה, והוא, איך אני שם אותו כאן, שפלסני בנניני, כרית, זה פה לסגור. יהיה לזה נראה לי כמה חלקים, כי זה מהשגרה עד הערב. נראה לי לזה כמה חלקים. תכף אני אעבור למיטה. עכשיו זה מסודר. אוקיי, לא נשארו לי הרבה קרביים, תכף אני אעשה כביסה, כאילו אמא שלי יותר נכון. כאן כל הטופים. הנה כאן אני שמה את הגופיות שלי. טוב, שמתי כאן את כל הגופיות שלי. כאן גופיות ממש קצרות וטופים. זה כאן טייץ. נקפל אותו נדיר. הארון הזה צ'ק. זה הארון שאחותי משתמשת, אני לא אראה אותו. אבל זה של אחותי, וגם למטה שתי אלה של אחותי. זה פיג'מות שאני צריכה לסדר אותו. כל אלה פיג'מות של אחותי, וכל שאר שלי. נדיר. כבר אני אומרת להיות חלק, ואגב אני גם משתמשת בזה, שזה נדיר, ואני שמה את זה פה. מחזקת את התמונות, אז אני אחזק ואחזור לכם. אז בואו נחזק אותה בשלופ. אז הנה, נדיר. כדורסל נסגור. חזרה למבחן כאן. אני אומרת, עוד כמה דקות תהיה עוד חלק. בסרטון הבא את כל הדבר הזה עושים ב-ASMR. ביי, תקווה לסרטון הבא.